ברשות מרנן, רבנן ורבותיי, וברשות חביבו של מאור עינינו, הוא זכה. תראו, אדם יכול לזכות. הוא תלמיד חכם, בירי שמיים, אדם חביב, אבל איך הוא זכה להיות חביבו של מרן? אם המגמה של בן אדם להתקרב לתורה, להתקרב, להידבק בתלמידי חכמים, אם זו כל מגמת נפשו, בכל נפשו, בכל מאודו, הדוגמה היא הרב סעדון. הייתי שואל שאלה. כולנו יודעים שהקדוש ברוך הוא כפה הר כגיגית. האם מישהו מכם זוכר שהוא קרא דבר דומה אבל לא כך? האם מישהו מכם זוכר וזאת הברכה? וזאת הברכה? בפסוקים הראשונים, מה כתוב שם? לא שמים לב. כתוב שם שהקדוש ברוך הוא מאוד מחבב את השבטים. מי הם השבטים? בואו ונקרא בפנים מה נאמר. אף חובב עמים, גם חיבה יתרה חיבב את השבטים. כל אחד ואחד קרוי עם, שבנימין לבדו היה עתיד להיוולד. יש הכוח. שאמר הקדוש ברוך הוא ליעקב, גוי וכל גויים ימימך. כל קדושיו בידיך, והם תוקו לרגליך, והם ראויים לכך, שאתה כל כך חובב אותם. שחיבה יתרה מחבב אתה את השבטים. מדוע? שהרי תוכו עצמן לתוך תחתית ההר לרגליך בסיני. מה כתוב פה? מדוע לחבב אותם? משום שהם הכניסו את הראש מתחת להר לרגליך בסיני. האם מישהו מכל מי שנמצא כאן ושלא נמצא כאן שמע פעם מה כתוב פה? הקדוש ברוך הוא כפה עליהם הר כגיגית. ומה כתוב פה? הקדוש ברוך הוא מחבב את ישראל. מדוע? משום שהם הכניסו את הראש. אם מישהו כפה עליהם, מה ברור שהכניסו את הראש מתחת להר לרגליך? מה הפירוש? הם ביקשו מהקדוש ברוך הוא, תקפה עלינו. תקפה עלינו. הם הכניסו את הראש.
וביקשו מבורא עולם שיתפה עלינו. מה פירוש? מה פירוש? מה מבינים כאן? למה צריך לקפות עליהם? הם לא ידעו מה זה תורה? שבטי קהל לא ידעו מה זה תורה הקדושה? למה צריך לקפות עליהם? מפני שהם ידעו מה זה תורה. מי אומר שאנו מסוגלים לחיות חיי תורה? בשביל לחיות חיי תורה, אולי אנו לא מסוגלים. אני יודעים מה זה תורה, אבל תורה זה מחייב אחר לגמרי. מי אומר שאני מסוגל? זה מסיומה של התורה, נכון? ומה כתוב בפרשת בראשית? הקדוש ברוך הוא פיתה את אדם הראשון שיכנס לגן עדן. פיתה את אדם הראשון להיכנס לגן עדן. אדם הראשון לא ידע מה זה גן עדן? משום מה צריך לפתות אותו? מפני שהוא ידע מה זה גן עדן. אבל מי אומר שאני יכול לחיות הראשון שם דרי משהו אחר לגמרי? איך אני יכול להיות שם? ולכן הקדוש ברוך הוא פיתה אותו, אדם, כנס לגן עדן. מי אומר שאני יכול? נו, הוא יכול או לא יכול? אם הוא לא יכול, אז מה קרה פה? אני שואל, הוא יכול או לא יכול? מהי התשובה? הוא לא יכול והוא כן יכול. לכל בן אדם ישנם כוחות תמירים ונעלמים שנמצאים בתוך תוכו. והכוחות האלה מפוזרים. כל אחד שהוא צלם אלוקים יכול להרים את כל הבניין הזה. כל צלם אלוקים יכול את כל הבניין הזה להרים. מה, אנחנו לא שמענו ולא ראינו? שאימא שחשבה שמכונית עומדת לדרוס את הבן, ירים את המכונית. היא ריכזה את הכוחות. אין דבר שצלם אלוקים אינו יכול לעשות. הוא לא יכול, משום שהכוחות שלו אינם מאוחדים, הם מבוזרים. אם אדם נעשה מוכרח, הכוחות התמירים והנעלמים שבקרבו יוצאים מן הכוח אל הפועל. ואז הוא יכול. הוא לא יכול, אבל הוא כן יכול. כלל ישראל ידעו מה זה תורה הקדושה. אבל מי אומר שאנחנו מסוגלים?
אז הם הכניסו את הראש מתחת להר, ואמרו, תקפה עלינו, תעשה אותנו מוכרחים. ואז הכוחות המפוזרים שהם בקרבנו, שהם תמירים ונעלמים, יצאו מן הכוח אל הפועל, ואז אנחנו יכולים הכל. וזה רמב"ן מפורש. יעקב אבינו מבקש מבנו יוסף, אם נא מצאתי חן בעיניך. חן זה חינם, אפילו אם אני לא ראוי, אבל אם נא מצאתי חן בעיניך, שים נא ידך תחת ירחי, תשמע לי, אל נא תדברני במצרים. המצרים יעשו אותו לעבוד הזרה. מה עונה יוסף? ויאמר, אנוכי עסק את דבריך, אבא, אבא, בוודאי, בוודאי. הבקשה האחרונה שאתה מבקש ממני, ואני יוסף, אני לא עושה. ויאמר, יישבע לי. איך אפשר להבין את זה? ואם זה לא יעקב, אם זה לא יוסף, אדם מבקש בחלם, בקשה האחרונה. אבא מבקש בקשה. אז הוא אמר, אנוכי יוסף. לא, לא. יישבע לי. שואל הרמב"ן. וכי יעקב היה סבור שיוסף לא ימלא את בקשתו? אבל עשה כן, משום שפרעה ירצה שיעקב יתמול במצרים, משום שמצרים נתברכה בעבורו. אבל אם הוא יאמר, אם הוא יישבע, כמו שכתוב, אבי ישביעני, לא תהיה לפרעה ברירה. לך וקבור את אביך כאשר השביעך. זה מצוין, נכון? מוסיף הרמב"ן. תזכרו את זה. וגם יוסף ישתדל יותר מפני השבועה. אתם שומעים איפה כתוב? וגם, אבל זו הייתה השאלה, הוא לא יעשה את המקסימום. הרי המקסימום ההכרחי זה המינימום. הוא לא יעשה. מקסימום אפשרי זה מינימום הכרחי כאן. ודאי שהוא יעשה. אבא, אני עושה כדבריך. לא יוסף, יישבע לי. מה אומר הרמב"ן? וגם יוסף ישתדל יותר מפני השבועה. נדמה לאדם שהוא כבר עושה את המקסימום, שאין ביכולתו לעשות יותר. אבל כשאדם נעשה מוכרח, הוא מקבל כוחות, הכוחות שנמצאים בו, והם נעלמים, הם תמירים, יוצאים מן הכוח אל הפועל. נשים לב, אצל הצדיקים הכל בשבוע. נשבעתי ואקיימה לשמור משפטי צדקך. הכל בשבוע. הצדיק צריך להישבע רשע. רשע שהוא שווה, רשע, מה שיש לו זה בעית המילה בשבילו.
אבל צדיק, צדיק, הרי מחפש שיהיה לו יותר כוחות, שיוכל להגיע הרבה יותר גבוה. ולכן, לכן, עשר צדיקים זה הכל בשבועה. כלל ישראל ידע מהי תורה. שבטי קה, שבטי קה. הקדוש ברוך הוא מחבב אותם מפני שמחפשים לקבל כוחות נוספים. לכן הם תקעו ראשם מתחת, אבא שבשמיים כפה עלינו, תכריח אותנו. אותו דבר אצל אדם הראשון. אדם הראשון יודע מה זה גן עדן. אבל בגן עדן זה חיים אחרים. ראינו הרי מה שהיה בגן עדן. בגלל זה הרי צריך להיות על... איך אני יכול? אבא שבשל, איך אני יכול? קודם ברוך הוא מפתה, מפתה, מפתה. כביכול הוא מכריח, ואז אדם הראשון יכול להיות גם בגן עדן. זהו היסוד הראשון. ואני רוצה לומר לכם מה שאני יודע, שעצם הווייתו של מורנו אשר לזכרו תאוות כל נפש הכריחה, הכריחה לקבל כוחות. כולם יודעים, הרזים משובה רבים, הוא לא הלך לכל אחד ולקח אותו, לא? אבל עצם הווייתו הכריחה, תראו, תראו, תראו למה אדם מסוגל. בכוח זה הוא החזיק כל כך הרבה. כך הוא נהיה אביהם של ישראל. לוליכם, אני לא רואה שכל כך בעלי תשובה היו. אבל מי שאפילו נתקל בו, ראה את סיב בניו. ראה שכל מגמתו וכל רצונו זה עוד יהודי, עוד יהודי, ללמוד תורה ולמדה. כותב הרמב"ם מה זה מצוות לימוד תורה. בספר המצוות, מה זה מצוות לימוד תורה? ללמוד תורה וללמדה. אתה לומד לבד תורה יפה, אבל לא קיימת עד הסוף. לשיטת הרמב״ם. ולכן כל מה שאנחנו יודעים, לכן הוא מסר נפשו. כל יהודי שהתחזק זה היה בשבילו העושר הגדול ביותר, גם בעין אפילו, לא באלף. וזה הדבר הראשון שעלינו ללמוד ממנו.
אני פונה לכל אחד ואחד מאיתנו. תעשה את עצמך למוכרח. אני לא יכול, זה לא בשבילי, זה קשה לי. אני לא מסוגל. בא אליי אישה אחת בצרפת. יותר מ-50 שנה הייתי חג השבועות בצרפת. יותר מ-50 שנה. הייתי נוסע ערב שבועות וחוזר מיד אחרי שבועות. לחזק. והנה היא באה אישה אחת שאני יודע כבר שהיא צדקנית. אני הייתי מבקש מרב ברכות. ואומרת ראש הישיבה, זה לא בשבילי, זה אני לא מסוגלת. אני כבר יודע שהיא צדיקה, אני מבקש ברכות. והיא מגלה לי, זה אני לא יכולה. זה לא בשבילי, הכל בו. שאלתי, תגידי, יש לך בנים ויש ילדים? כן. אם תברי לאחד הילדים שיערים את הארון הזה, ואני לא אגיד לו, ואחד ברוך הוא כן יגיד לך. הוא הבינה את זה מיד. אנחנו בשנת שמיטה. מה כתוב בתורה? ואם תאמר מה נאכל, לשמור שמיטה, מה נאכל? וציוויתי את ברכתי ועשת בשלוש השנים. אמר אחד מגדולי החסידות, הרבי רבי זושיה, אם לא נאמר, לא נשאל, אז לא צריך ציוויתי את ברכתי. על המציאות איתי כך. אם תשאל, אז הכל מקלקל. הציב את ציוויתי, אז אני אסביר פשט. אני אסביר פשט. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם. לפי מה? הסתכל באורייתא וברא אלמא. בפרשה שלנו. מה הייתה התוכנית? הסתכל בתורה, ולפי זה הוא ברא את העולם. אז אם בתורה יש מצווה של שמיטה, אז הקדוש ברוך הוא הכל יכול, הטביע באדמה, בקרקע, הוא הטביע שהיא יכולה לעשות לו שלוש שנים. זה הפשט. אבל אם תאמר, אתה כבר מתחיל לשאול. אז צריכים שהקדוש ברוך הוא יצווה. הרי אנחנו יודעים שמה שלא ייתכן, התורה התירה. אני לא רוצה עכשיו לדבר כאן. אתם יודעים, יש דבר אחד מסוים בתורה הקדושה, שהתורה התירה. ושהיא אפשר! אז התורה היא תירה. מפורש היא תירה, מפורש היא תירה. אני לא יכול לדבר עכשיו כאן ש... חלק חשוב מאוד מכאן זה נערים צעירים. ואנחנו לבוך ומצפה אני יכול. ואם אני לא יכול, אתה כן יכול. למשל, וזה אני מבקש מכם, לזכותו, לעילוי נשמתו, שמורנו ורבינו רבן של ישראל, זה לזכרו תאוות כל נפש.
מיני דרכים איך לקבל יותר כוחות. אתה קובע חברותה. אתה לך קשה לבוא היום, אבל החברותה מחכה. אתה משתתף בשיעור. אני לא בא לפרט את האמצעים, איך, מה. שאני משוכנע. הייתי מאוד מקורב למרן. הוא מאוד קרב אותי. אני משוכנע שהוא היה שמח מהדבר הזה. אני לא יכול, גם זה, זה לא בשבילי, זה בכלל לא יכול. אתה צודק, אתה באמת לא יכול, אבל אתה כן יכול. הדור זכה. צריך לא להפסיק להודות לבורא עולם. ראה קודם ברוך הוא שהצדיקים מועטים, עמד ושתלל בכל דור ודור. לפי הדור שלנו, הוא שתל את מי הוא שתל פה. מה היה מלבדיו חלילה? עמד ושתלל בכל דור ודור. ואני אומר לכם משהו. מי עשה אותו? נשאל שאלה מוזרה, לא? שאלה מוזרה מאוד, לא? מישהו יכול היה לעשות אותו? יש מישהו שיכול היה לעשות אותו? נכון, כתוב ישמח ישראל בעושהו. זה התורה הקדושה. אני שואל באופן פרטני, מי עשה את הראשון לציון שלזכרון תאוותו נפש כל חי? בטח התורה, אבל מי עשה? איך התורה עשה אותו? אני אקרא בפניכם את דברי רבי יוחנן. אמר רבי יוחנן, כל העושה תורה לאמיתה, מעלה עליו הכתוב, כאילו הוא עשה את עצמו. אתם יודעים מי עשה את מרן? מרן! אף אחד אחר לא היה מסוגל לעשות את זה. כמובן באמצעות התורה הקדושה. אף אחד זולתו לא היה יכול לעשות את זה. ולעניו דעתי זה הפשט מה שאנחנו למדים. אלה תודות נוח, נוח. נכון? בפשט נוח. בפשט נוח. מדרש תנחומה בעוד ג' כתוב שם על קבלת התורה, ושם כתוב שכלל ישראל לא רצה לקבל תורה שבעל פה, לפי שיש בה צער ואיסורים ונידודי שינה. ואין לומד תורה שבעל פה אלא מי שאוהב הקדוש ברוך הוא בכל הליבו, בכל נפשו ובכל מאודו. כלל ישראל לא רצה לקבל תורה שבעל פה. תורה שבכתב זה בסדר, אפשר לעשות חידון תנ"ך גם כן, איזה כן. אבל תורה שבעל פה לא.
ג' של הענף יוסף, אז מה זה שייך? מה זה שייך לפה? מה זה שייך לפה? למה דווקא פה בפרשת נוח מזכירים את זה? אמר לכם מדוע? אלה תולדות נוח, נוח. נוח עשה את נוח. מה שכתוב? נוח למה תורה? נוח ידע? אני לא מופרז מה שאמרתי, שאלו, אלה, תולדות. מרן? מרן. בלי עין הרע, למרן יש תולדות. יש לו בנים, בנות, שמאירים את כל העולם כולו. ודאי. כולם יחיו עד 120. וימשיכו, ימשיכו, מרן שהבן היום, הרב הראשי, ידידי וראי, מה, בוודאי, הוא מנהיג את הכל. דמות דוקנו של אביו, שיבדל לחיים. אבל אביו, רק הוא עצמו יכול היה לעשות. על ידי התורה. זה התודות של נוח. נוח. מוריי ורבותיי, אני לא אעריך, ואני אסיים בדבר אחד. בראשית, מביא רש"י, אין המקרא הזה אומר אלא דרשני. מה אתה אומר דרשות? מה אתה אומר דרשות? אתה פרשן דאטה, תגיד פשט. מה אתה אומר דרשות? רש"י לא אומר דרשות. רש"י הוא פרשן דאטה. אומר רש"י, אין המקרא הזה אומר אלא דרשני. בשביל התורה, בשביל הצדיקים, בשביל המלאי תורה. ואם תרצה ללמוד בפשוטו, בראשית זה בתחילה. מה אתה אומר לי? תגיד לי. לא! רש"י אומר שהדרשה זה הפשט. מה הפשט של בראשית? מדוע הקדוש ברוך הוא ברא את העולם? מדוע הוא ברא את העולם? רק בשביל שישראל ילמדו ויעמלו בתורה. הקדוש ברוך הוא מתאווה, מה התאווה של הקדוש ברוך הוא? שישראל עמלים בתורה. כביכול הוא מתאווה. מה זה אנוכי? אנוכי השם, מה זה אנוכי? מה אומרת הגמרא בשבת? א' זה אני, ענה. נון זה נפשית. כ' זה כתבית. י' זה יהבית. אנוכי פירושו אני, אני הכנסתי את עצמי. בתורה הקדושה, אתה לא מקבל תורה, אתה אוחז, נחז בי. זה בראשית. אין המקרא הזה אומר על הדרשיו? תגיד בראשית. נו, זה הרמה של הידיעה. אבל זה... אז אני רוצה לומר לכם, מוריי ורבותיי, יש כאלה שיודעים לדרוש יפה, אבל לא לחיות כך. אין המקרא הזה אומר לדרשני, זה אל תגיד דרשות. תחיה כך.
ישראל בגבורה. זה או להיות או חלילה לחדול. יודעים מה כתוב? יבץ שריבה תורה בישראל, אמר לקדוש ברוך הוא, אם תברכני בתלמידים, גמרא מפורשת, אם תיתן לי רעים כמותי, אם הלכה תהיה כמותי בכל מקום, טוב, אם לא, אני הולך לבסיסי לשאול, מיד. כתוב, מיד נתן לו הקדוש ברוך הוא מה ששאל. עוד פעם, יבץ ריבה, הוא היה עמל בתורה יותר מכל הדורות. והוא פנה לקדוש ברוך הוא ואמר, אם תרבה גבולי בתלמידים, אם הלכה תהיה כמותי, אם תתן לי רעים כמותי שנוכל יחד טוב, ואם לא ואני יורד לבסיסי לשאול, מיד השם נתן לו. לדעת, אין המקרא אומר דרשני, צריך לחיות כך. בדוגמה, דוגמה מוחשית, זה היה מאור עינינו של זכרות אהבת כל נפש, שכל מגמתו הייתה ללמוד וללמד. וכל מי אחד שחזר בתשובה, אפשר היה לראות עליו. אשרי הדור שהיה לו אותו. אבל כל הצדיקים, כולם, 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 מבקשים תשלח לי, זה לא משנה מי, תשלח לי מתנות, תשלחו לי, תשלחו לי. שם כל הצדיקים, גם אברהם, יצחק ויעקב, ואנחנו יכולים לשלוח לו, וזה מוטל עלינו. יש לנו הכרת הטוב עצומה אליו. אני אסיים ואומר לכם, בפרק קי"ט בתהילים, כותב, אומר דוד המלך, חצות לילה, אודה לך על משפטי צדקך. אומרים חכמינו ז"ל, כל חצות, תקשיבו, כל חצות, מה זה משפטי צדקך? שהסבתא שלי, רות, שנכנסה תחת השמיכה של בועז, ובועז יכול היה לקלל אותה, ואתה נתת במחשבתו שזה לשם שמיים, וזה היה בחצות, אז כל חצות אני מודה לך. תשאל מתי הכרת הטוב? עד מתי הכרת הטוב? דוד המלך באותו רגע מודה כל לילה. אז איזה הכרת הטוב יש לכל אחד מישראל
למרן, ולכן ביקשתי מכם, תעשו את הדבר, תשתדלו בכל האמצעים, תבינו לבד איך, תתייעצו, כדי שתהי מבחינת עוזר ישראל בגבורך, שהכוחות שלכם יגדלו הרבה יותר, גם הכוחות הדמירים והנעלמים, ואז בחזה השם יתברך, הזכויות של כולנו יקרבו את הגאולה השלמה.